הפער לידוע כבדת אינוגן. זה היה תיאור שאני שני באנדרסן, זה של המסע של מה שקורה בפועל. לא נתחיל, אני כל עוד מבין את שיבת הממשלה הראשונה, כשיבת השנה שעשה שדיפיוק אותי בבית הזה, והייתי חוזר היום, הייתי מבליץ על אותו הדבר. ועדת ביובה, כבר בדוח חלקי שלה, אומרת, השרים לא יודעו על מה הם מקפיאים, הממשלה התנהגה כמו חוקר לבחור,